כתוב בפרשה, כי תפגע אשור אויביך או חמורי טועה יושב תשיבן אלו. כי תראה חמור שונאיך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. התורה מצווה על מצווה של גמילות חסדים בין אדם לחברו. אדם הולך בדרך, רואה שחברו מתקשה. התורה נותן דוגמה שחמורו נפל, אבל זה כמובן כל דבר. אדם מתקשה במשהו, יש מצווה מהתורה של גמילות חסדים. תעזור לו במקום, במציאות שבה הוא נמצא. שואלי, הגמרא שואלת שאלה. אבל למה התורה מציינת חמור אויביך, או שור אויביך, או חמור שונאיך? הרי לכאורה המצווה הזאת היא כלפי כל אדם, לאו דווקא כלפי אויב או שונא. אדרבה, מה אנחנו היינו אומרים? יותר יש מצווה לעזור למישהו שאוהבים אותו. אומרים חז"ל דבר מאוד גדול, אדרבה. כאשר אתה רואה מישהו שאתה לא אוהב אותו, אתה לא מחבב אותו, יש לך איזה הקפדה בלב עליו, אולי יש לך איזה מקרה וסיפור לא נעים שקרה איתו בעבר, ואתה רואה שהוא צריך עזרה, המצווה לעזור לו יותר גדולה. מדוע? מכיוון שהמצווה של לעזור למי שפחות אוהבים, או אפילו לפעמים בכלל לא אוהבים, לפעמים יותר מזה גם, יש הקפדה, טענה, שנאה, כעס, לעזור לו, יש בזה שתי מצוות למעשה. אחד זה, כפשוטו, לעזור שזה מצוות גמילות חסדים. אבל הדבר השני זה להתגבר על המידות הרעות שבנפש. ההתגברות על המידות שבאות בנפש זה עיקר העבודה שלנו בעולם הזה. מכיוון שנכון שהתורה מלמד אותנו דרכי חיים, יש מצוות שאנחנו צריכים לעשות, יש עבירות שאנחנו צריכים להתרחק מהם ולהימנע מהם. אבל כל זה כדי לזכות אותנו להגיע לעבודה הפנימית. מהי העבודה הפנימית? תיקון המידות שבתוך הלב שלנו. בלב שלנו, מצד שכך נבראנו, זה מחטא אדם הראשון, זה בגלגולים, יש לנו מידות לא טובות בתוך הלב. שזה קנאה, וזה כעס, וזה הקפדה, וזה גאווה, וזה הרצון לכבוד. כתוב הרבה בספרים הקדושים, שהתיקון של המידות זה עיקר התכלית של התורה. זאת אומרת שהדרך שהתורה מלמדת אותנו איך לחיות נכון, זה כדי לעורר ולהביא אותנו למציאות, שאנחנו נזכה גם לתקן את המידות התמונות בתוך, העמידות הלא טובות התמונות בתוך ליבנו. לכן התורה אומרת, כי תפגע אשור אויביך, כי תראה חמור שונאיך, דווקא אנשים שקשה לך לעזור, שמה כשתעזור להם, תרוויח רווח כפול. אחד זה גמילות חסדים, לעשות חסד בן אדם לחברו, אבל הדבר הנוסף שמרוויחים זה, שנזכה לתקן את המידות הלא טובות, ובעיקר זה הכעס, ההקפדה, השנאה, הגאווה, שנזכה לעקור אותה מתוך נפשנו, ועל ידי זה האדם זוכה להתקלל ולהתאחד עם הקדוש ברוך הוא בשלמות גדולה מאוד. שבת שלום. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.